مختاف خيال اشتي يكره انت فخذت شيكري لي مشو اكيد تاوت شل سهل الى لي لودير שטעויות של סל הן קיימות. כל אדם יכול לטעות. אין אדם סדיק בארץ שעשה טוב וחטא, אבל הן נדירות מאוד. וצרות נדירות יכול להיות בכל מקום. כגון אדם שאני מכיר שחיכה באור אדום, בכיכר, בעיר, ורכב עלה על הכיכר, ורק אותו. הכל יכול לקרות. אבל זה סיכון מאוד מאוד זהיר. נוסף לכך, צריך לדעת שהכל בידי ריבונו של עולם. הוא מחליט כמה זמן יחיה, מי יחיה, ומי ימות, מי בכיסו, מי לא בכיסו. שום דבר אינו מקרי. אם הוא החליט שתם זמני, תם זמני, ושום דבר לא יעזור. לכן, ברוך השם, לא לדאוג, נחיה עוד הרבה, נחיה יחד, נשמח יחד, אני אוהב אותך מרחוק.